ברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. והיום, תאילנד. אני אשכרה הגעתי עד לתאילנד בשביל לעשות משהו פסיכי. אנחנו נמצאים עכשיו בפוקט. פה נמצא הים, ופה נמצא הרחוב בין הכי סוענים בלילה. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, דילן, למה הגעת עד לתאילנד? אז כך, אני ראיתי סרטון ספציפי בטיקטוק, שבעצם רואים את המגלשות הכי מסוכנות בעולם, שנמצא ממש פה בפוקט. ואני אמרתי לעצמי, רגע, אני חייב לנסות את זה שם. אז טסתי עד לפה, ואני הולך לנסות לעשות שם דברים שעדיין לא עשו שם. כמובן שאני הולך להביא גם את האחים שלי, כדי לנסות לעשות שם דברים פסיכיים. אז חבר'ה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל בטירוף. טוב, אנחנו תכף מגיעים, ואני מתרגש ברמות ומפחד באותו הזמן. אני רוצה בעצם להסביר לכם למה זה המגלשה הכי מסוכנת בעולם. יש בעצם המון המון סיכונים, ואם אתה לא יודע איך לנחות, זה מאוד מסוכן. יש שם כל מיני שברים, ופציעות, ונפילות לא במקור, ואשפוזים. בקיצור, אני מאוד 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 מפחד ומתרגש באותו הזמן. סוף סוף הגענו. אני מתרגש ברמות, אין לי מושג מה הולך להיות שם, אבל מה שבטוח זה שהולך להיות מעניין. שתבינו כמה גדול המקום הזה, אנחנו הגענו, ובשביל להיכנס, אנחנו נוסעים בטוקטוק בשביל להגיע לכיוון המגלשות. טוב חבר'ה, הנה המגלשות. תקשיבו, זה נראה מטורף, זה נראה פסיכי. אבל לפני שאנחנו מתחילים, שתבינו איזה מקום מטורף זה, קבלו מונטאז' מגניב עם הרחפה. טוב, מה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות, ולפני שאנחנו הולכים למגלשות, אנחנו הולכים לעשות קצת כיף וקצת פאן. לפני שאנחנו מגיעים למגלשות, הולכים לקפוץ מסלע בגובה של 10 מטר לתוך מים. עכשיו שתבינו, זה בערך 4 קומות, שזה מפחיד בפני עצמו, וזה רק החימום למגלשות, שתבינו. חבר'ה, הנה המגלשות שלנו, אימא לזה פחד. אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך, אל תדאגו. חבר'ה, יש פה שתי קומות, זו הקומה הנמוכה ולמעלה זו הקומה הגבוהה. זה בערך שתי קומות, שם זה בערך 4 קומות. תראו איזה גובה. אתה ראשון לראות. לא לחשוב, פשוט לעשות. 3, 2, 1. טוב חבר'ה, עלינו פה חזרה ל-10 מטר. אני לא יודע אם אתם רואים כמה גבוה זה במצלמה, אבל תנסו לדמיין לכם בניין עם 4 קומות לקפוץ מהגג שלו לרצפה. מוכנים? בלי לחשוב. 3, 2, 1. יו. ליאו, אתה בסדר? זה מפחיד? סני, אתה. שעה. אני רואה אם זה לא מקום. לא לחשוב, פשוט לעשות. מה אמרת שלנו? לא לחשוב, פשוט לעשות. טוב, סני לא מוכן לעשות, אני אקפוץ. איזה גבוה! וואו! טוב חבר'ה, הבאתי הפתעה, החלטתי לעשות משהו מטומטם, אני הולך להתחרט על זה ממש. מה שהכי קורה זה דבר כזה, אני הולך לקפוץ, כמו שאמרתי, אני הולך להתחרט על זה ממש, אבל אני הולך לקפוץ כמו סופרמן. חבר'ה, התחיל מבול מטורף. תקשיבו, ממש התחיל גשם, כאילו ממש התחיל גשם. שנייה לפני שאנחנו ממשיכים בטירוף, אני מתזכיר אתכם שבשלישי לעשירי שיר חדש שלי יוצא, קוראים לו פסיכי, כבר עכשיו עלה שידור בכורה, וכבר עכשיו אתם יכולים לשים לייק כדי לצפות בראשונים. וגם, הסאונד בטיקטוק עלה כבר היום, והחמישה סרטונים הכי איכותיים שמשתמשים בסאונד יזכו לביקור VIP מאחורי הקלעים של המופע שלי. אז יאללה, חברים, סרטונים לטיקטוק, למה אתם מחכים עם הסאונד, ועכשיו בואו נחזור לטירוף. טוב חבר'ה, לפני שאנחנו מגיעים למגלשות המטורפות שלנו, הגיע הזמן למשהו קצת לפני, אתם יודעים, מין פרומו כזה. חבר'ה, אנחנו עכשיו בדרך לזיפליין, אומגה, אבל זה לא סתם אומגה, זה אומגה מקצה אחד של הבריכה לקצה השני של כל הבריכה המטורפת הזאת. וכשאני אומר הכל, אני מתכוון להכל. What do you mean by that? טוב חבר'ה, מה שקורה עכשיו, אנחנו נרתמים והולכים לעשות את האומגה. כמו שאתם רואים, אני רשום ומוכן. אוקיי, this way. Omega. Go. Go. Let's go. Are you sure? Yeah. Oh shit. Ah! Oh my god. Oh my god.
Wow, that was very fast. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay. וואו, תקשיבו, זה היה פשוט מטורף. אבל לא מטורף סתם, זה היה מטורף. וואו, זה מהיר ומפחיד באותו הזמן. הוא עשה את זה! הוא עשה את זה! הוא עשה את זה! ליאם! אני רץ אליו. איזה מלך! ליאו פחד ועשה את זה בכל זאת. איזה מלך! ליאם! איזה מלך! איזה מלך! איזה מלך, ליאו, אין דברים כמוך, באמת. כל אחד פוחד פה ממשהו אחר, שמתם לב? ליאו יש ג'יפליינים, שאני הקפיצה, ואני... The Big Boss. אוי, זה אחד מפחיד ברמות. Oh my God. טוב, אמנם באתי לפה בשביל המגלשה, ואני ממש ממש מפחד. סני וליאו אמרו לי שיש פה נינג'ה, אז אני הולך למשוך קצת הזמן, כי למה לא? אנחנו הולכים עכשיו לעשות תחרות בינינו, אבל לא על הנינג'ה עצמו, אלא על זה. אתם תצליחו? את הראשון אני אצליח, את השני אולי, את השלישי אני אצליח. את השלישי אולי, אבל לא חושב. שלב ראשון. קפץ, חזק. טוב, עוד, עוד, עוד. כל הכבוד. הגעת! איזה קרוב! מה זה? גיים אובר! טוב, סני וליאו יצאו, הם לא הצליחו לעשות את השלב השני. אני עכשיו הולך לבדוק אם אני אצליח לעשות את השלב השלישי. אני נתלה ככה, לא הצלחתי להגיע למצב כזה, אני אנסה עוד פעם. עשיתי את הקיר, את המגה קיר, הכי גבוה פה. עכשיו שאלתי את הצוות והוא אמר לי שזה 4.20, שזה כמו הקיר נינג'ה הרגיל בארץ. אני רוצה לנסות את המגה קיר. נינג'ה ישראל, סתם אין מצב שאני אגיע לשם. חבר'ה, ממש שניונת לפני שאנחנו מתחילים את המגלשות המטורפות, אני רוצה לבדוק אם אפשר לעוף. כמו שאתם שומעים, אני הולך לבדוק אם אפשר לעלות על הסקייטבורד המטורף הזה ולנסות לעוף באוויר. User all two legs, stand in the middle and all time. Move around it, right or left, turn, doesn't matter. But here water, it's water most move more than ground. I understand. Okay. חוויה, וואו, אין דברים כאלה, היה לי ממש כיף, נהניתי ברמות, ראיתי את הכל כזה, את כל העולם כזה, מתחתיי כזה, זה היה ממש יפה, ועכשיו בואו נחזור לטירוף האמיתי.
טוב, נמרחנו בקרם הגנה, אספתי את השיער, שמתי קוקו, הורדנו חולצה, הבאתי את האחים שלי, ועכשיו הגיע הזמן לעשות קצת בלגן. תבינו, אנחנו נמצאים פה במקום הזה כבר שעה, פשוט יושבים, עומדים פה, מכינים את הציוד, נמרחים בקרם הגנה, ועדיין אף אחד לא עשה את המגלשה הזו. אני מזכיר לכם, אני קודם כל עושה את הלא מפחידה, אני עושה את הכי נמוכה, אחרי זה אני אעשה את הבאה בתור, אחרי זה אני אעשה את ארבע בכלל, ורק אז אנחנו נגיע למגלשה מספר 3, שהיא בעצם הכי מפחידה. שיהיה לנו בהצלחה. אני עובר לגופו. טוב, אימאלה, אנחנו עולים עכשיו במדרגות. נתחיל קודם עם הנורמלית, מה שנקרא, עם הכי נמוכה, שהיא בעצמה גם מפחידה, נכון ליאו? נכון סני? תקשיבו, המגלשה הזאת באמת, באמת, באמת פסיכית. המגלשה הזאת מפחידה ברמות, אבל יש עוד יותר מהירה ועוד יותר חזקה ועוד יותר גבוהה. אז אני לא יודע מה הולך לקרות, אבל זה יכול להיות מעניין. Boots brown on my when I pop out like light polish briefcase no wallet just blew a bag like skies kill that in the am going real fast UK honey in the drill that pines me failed out no conflict might have said I love her but I never made a promise טוב חבר'ה, מה שקרה עכשיו זה דבר כזה, ושתבינו, זה המגלשה הכי פחות מפחידה, אבל כרגע מישהו עשה אותה ופרק את הכתף. שתבינו כמה פציעות יש פה. מי שלא יודע להתגלץ' פה, אסור לו לבוא לפה. חד משמעית, אסור לו. טוב, מה שקרה עכשיו זה דבר כזה. אנחנו דיברנו עם ההנהלה ואמרנו להם שאנחנו חייבים, חייבים, חייבים לצלם. אמרו לנו שאי אפשר לעשות לא את אחד ולא את שלוש, אפשר לעשות רק את הכי מפחידה ואת הכי פחות מפחידה. אבל זה לא משנה, כי אנחנו הגענו בשביל מגלשה מספר 2, שהיא הכי מפחידה. חסכנו בזמן בבלוג, ובעצם מדלגים. מ-1 ל-4. אנחנו עכשיו הולכים לעשות את 4, אני מתרגש ברמות. הולך להיות מעניין, הגיע הזמן סוף סוף לעשות את המגלשה הגבוהה, בגלל שאחד ושלוש לא פועלות, אז אני לא יודע איך זה להיות ממש בגובה. אני מפחד ברמה לא נורמלית, אין לי מושג אמיתי איך זה מרגיש להיות בכזה גובה. אני מפחד בצורה לא נורמלית, אם זה לא היה גבוה ככה, זה באמת, ראיתי עכשיו את המפעיל עושה את זה, עוד שנייה עף על הפרצוף. הגענו. בוא נשיף. תבינו, אני איזה 3 דקות הולך, אני גמור. רק בשביל לעלות למעלה לפחד. חבר'ה, הגענו. תקשיבו, אני לא נושב. אני לא יודע איך להקל את הסיטואציה בכלל, אני לא יודע מאיפה להתחיל, אבל... יולי, איך אני עושה את זה? תקשיבו, אני אומר לכם אמיתי, אחרי הפריקת כתף של ההוא, אני מתלבט אם לעשות את זה או לא. אני מפחד ברמות. מצד אחד אני ממש רוצה לעשות את זה, מצד שני אני גם לא בא לי לפרוק כתף, אתם יודעים, זה לא... חבר'ה, זה בדיוק הזמן. לעצור הכל ולשים לייק לסרטון. אם אנחנו נגיע ל-15,000 לייקים, אני מבטיח לכם שאני אלך למקום אחר בעולם ויעשה עוד דברים מפחידים כאלה. אם אתם עדיין לא סאב, חבר'ה, שימו סאב לערוץ. אני לא יודע אם פיזית אני אוכל להתמודד עם זה. אומייגאד! אני אומר, פשוט נעשה את זה בלי לחשוב. שימו כיף בטיקטוק, אל תהיו רעים. Let's do it. הפעם הראשונה הייתה פסיכית, מפחיד ברמות, אבל אשכרה הצלחנו לעשות את המגלשה הכי גבוהה ומסוכנת בעולם. חבר'ה, זה הפסיכי, זה המטורף. יואו, אדרנלין בשמיים. אני אומר לכם אמיתי, אני לא יודע איך לעשות את הסיטואציה. זה כל כך קשה שאני לא יודע לעשות את זה שוב. וואו, וואו, זה המטורף. רגע, צריך להקל. זה מפחיד וכיף באותו זמן. אתם לא מבינים איזה גבוה זה היה. וואלה, למזלי, נחתי מצוין, נחתי ממש טוב, נחתי על הרגליים. האדרנלין שלי בשמיים, לא מצליח לעכל את הסיטואציה בכלל. זה היה כל כך כיף שבא לי לעשות את זה שוב. עכשיו, בואו נעשה קצת שטויות לטיקטוק. למגלשות, אחרי
אחרי שעשיתי כמה פעמים, התגלשתי, עשיתי סלטות, התרגלתי למגלשה, עכשיו הגיע הזמן קצת להתפרע. קבלו כמה מהסלטות. מוכנים? Let's go! לעשות את המגלשה הגדולה עוד פעם אחת, פעם אחת בשביל הבלוג, פעם אחת בשבילי, ואחרי שהתאמנתי קצת, אני יודע איך לעשות את זה סלטות, איך לעשות את זה קצת בלגן. נעשה את הקפיצה הכי טובה שאנחנו יכולים, אבל אנחנו נעשה את זה טיפה יותר מעניין. אנחנו נשאל אם אנחנו יכולים לעשות את זה עם התחפושת של הסופרמן שראיתם בהתחלה, שנראיתי ממש מטופש, כזה. עכשיו אנשים מקצועיים עושים את המגלשה שאני עשיתי. אתה יודע, נראה לי הם קופצים מקצועיים בתחום הזה. מקווה מאוד שנהנתם, כמובן אל תשכחו לשים סאב, לייק, פעמון ותגובה. אשכרה סוף סוף הצלחנו לעשות את המגלשה הכי מפחידה בעולם. אם אנחנו נגיע ל-15,000 לייקים, אני מתזכר אתכם שאני הולך לעשות לכם עוד תוכן מטורף כזה של דברים מפחידים בעולם. לא רק בארץ, אני אטוס לחול במיוחד בשביל זה, אם אנחנו נגיע ל-15,000 לייקים. בקיצור, אם תאהבו את זה או תשנאו את זה, איך שלא תסבבו את זה, התוכן הכי משוגע ביוטיוב ישראל. אנחנו נתראה כבר בטירוף הבא, אז יאללה ביי. Oh my God.